בוקר טוב לכולם. ככה אנחנו התכנסנו פה לטובת מבצע תנועה, ומטרת המבצע זה נטו לטפל בעבירות של בריונות. תציגי לי בבקשה רישיון נהיגה, רישיון רכב, תעודת ביטוח בבקשה. להזמין בוחנת תנועה לי כאן עכשיו. היא קיבלה דוח ממני לפני שבוע, שבועיים. גברתי, אני כרגע מזמין בוחנת תנועה ואני מוריד לך את הרכב מהכביש. תכליתו של המבצע זה לתת תחושת ביטחון לאזרחים. אוקיי. את מי עצרת פה? את הרכב הזה עצרנו לביקורת. איזה זה? הרכב הפיאט. יש לו שמשה סדוקה מנופצת לכל האורך. כן. יש לו תקלה של מנורה של כרית אוויר בצבע כתום, תקלה של שתי כריות מופיעה. תשחק עם ההגה ככה משחק ימינה שמאלה, כן? תיכנס בזה. אחד יש. למה אין לך נצנצים פה על הרמפה? אחד יש, אחד תעצור. לא סתם עשו את ה... ואיפה הנצנץ השני? אין לך, זה הדבר הכי בטיחותי שיש במשאית. צד שני. אחד ברקס אחורי. לנסוע עם רישיון לא בתוקף זה העבירה, קיבלת על זה דוח, קיבלת התראה, אתה כבר בעניינים, נכון? אתה גם אומר לי, העורך דין מטפל לי בזה. זה כבר אחד. כל הליקויים שיש לך בקטנוע, אתה יודע אותם ואתה בכל זאת תמשיך לנסוע. למה? כי צריך להתפרנס, אני מבין, אבל מצד שני אני לא מבין. אתה תקבל ממני דוח גם על הרישיון נהיגה שלך שלא בתוקף, מ-2019, וגם על התקינות של הקטנוע, בסדר? זהו? סע בזהירות מכל המוסך. תודה רבה, עבודה נעימה. ביי, להתראות.